רב אלה לופיאן היה פעם ביקור אצל רב חצק לוינשטיין בפונוביץ', ורב חצק לוינשטיין ביקש ממנו שייכנס לישיבה בפונוביץ' שיגיד כמה מילים. הוא נכנס לישיבה, הוא סיפר להם סיפור שהיה אצלהם בעיר שלהם. הוא סיפר שאצלהם בעיר מצאו פעם ילד גוי הרוג. ילד גוי הרוג. ובמי חשדו? כמו תמיד היו חושדים שיהודים עשו את זה. למה? כי רוצים לקחת את הדם למצות. ככה חשדו שיהודים עשו את זה. וזה היה אז גזירה נוראה על יהודים, כי חשדו בהם. וכמה שניסו להסביר שזה לא היהודים עשו את זה, לא עזר שום דבר. ורצו, רחמנא ליצלן, גזירה קשה על היהודים. עד שמישהו נכנס שמה למושל, ואמר לו, הלוא היום לא כדורס ראשונים ודורס האחרונים, היום אפשר לבדוק כל דבר, יש כלבי גישוש. כלבי גישוש. בואו ניגש לקחת כלבי גישוש, שיריחו את הדם, ויעמידו את כל אנשי העיר מסביב לכיכר, כל אנשי העיר יעמדו מסביב לכיכר, והכלב, כלבי גישוש, יריחו את הדם, ואחר כך הם יריחו מי הרוצח, וזהו זה, ואותו ירגו. בבקשה, את זה הוא הסכים. ככה לקחו כלבי גישוש והעמידו את כל היהודים ולעבד לגויים, כולם על פני הכיכר. והיה פחד גדול אצל היהודים, כי היהודים רעדו, מי יודע אם לא איזה מישהו מטורף עשה את זה, יהודי. היה פחד גדול, והכלבי גישוש הריחו את הדם, והתחילו לרוץ, עד שהריחו את איזה גוי שהוא רצח אותו, והם קפצו על הגוי, ואז הבינו שהגוי הזה הוא רצח אותו, ואת הגוי הזה הרגו, וניצלו כל היהודים ממובס. אמר רב אלה לופיאן גמר לספר את הסיפור הזה, הוא אמר, הכלב הזה, הוא הציל שם את עם ישראל, בתוכו גם את רב אלה לופיאן, הוא הציל את כולם שם. למה? כלבי גישוש, כי הם הריחו את הרוצח, הם הריחו את הגוי. שאל רב אלה לופיאן, אני שואל אתכם, הכלב הזה הציל כל כך הרבה יהודים, יהיה לו גן עדן על זה? לא, ודאי שלא, למה? כי הוא היה מאולף, הוא כלב מאולף. אז אמרתי, תיזהר שאתה לא תצא ככה מהסוכה גם. הכנת כזה סוכה יפה, והרבה מינים, ועכשיו יש הנרה, ואל תעשה את זה כמו מאולף, שלא תצא עם שום דבר מהחג הקדוש הזה. אתה מבין לבד, הכלב הזה, אחרי שהוא עשה כזה דבר גדול, אבל גן עדן לא יקבל על זה. למה הוא מאולף? אתה תיכנס, נכנסת לסוכה, אתה עוד נמצא עוד מסלס בסוכה, תבין מה התורה הקדושה רוצה ממך. התורה אומרת במצוות סוכה רבו ישראל, למען ידעו דורסיך. מה זה למען ידעו דורסיך? שידעו כי בסוכה ישבתי את בני ישראל. הגמרא אומרת בסוכה דף ג' שלמה סוכה למעלה מ-20 אמה פסולה? כי עד 20 אמה בן אדם יושב בצל סכך, למעלה מ-20 אמה הוא לא יושב בצל סכך אלא בצל דפנות. אומר האורך לנר, שמה הפירוש? הוא אומר, עיקר מצווה סוכה, מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממך בסוכה? שאתה תסתכל למעלה, לסכך, ואתה תראה שמבלעדיי אין אלוקים. יש הקדוש ברוך הוא מנהל את כל העולם, וחוץ ממנו אין שום דבר. דפנות, הוא אומר, נקרא, אני סומך עליו, הוא יעזור לי, קשרים איתו, שקרים איתו, זה סוכה פסולה. עד 20 אמה, שאודם יושב אצל סכך, שאתה מסתכל למעלה ואתה מבין, למען ידעו דורסיך. שאל תשב בסוכה כמו מאולף, כמו הכלב הזה מאולף. רק תבין,
מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממך? שעד 10 מאמר אודם יושב אצל סכך שרק אני מנהל את העולם, וזהו זה ולא דיין אלוקים. זה סוכה כשרה. למעלה מ10 מאמר אודם יושב אצל תפנס, הוא יעזור לי, והוא יעזור לי. הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא, אבל הוא יעזור לי. זה סוכה מופרכת. מישהו שאל אותי בליל הסדר, עושים השיבה על צד שמאל, ככה, וככה יושבים, שותה את הכוס, כוס מלא יין, הוא שותה, נשמע על צד שמאל. למה? זמן חירותנו, דרך חירות. הוא אמר לי, אני לא מרגיש חירות, אני לא יודע. לא מרגיש חירות, ככה לשבת על צד שמאל, נהיה לי אדום, הקיטל הלבן נהיה לי אדום עד כאן. לא מרגיש חירות. מה החירוס? אמרתי לו, אתה יודע, כתוב מה החירוס? זמן חירוסנו זה שאתה תבין שאפילו אם אתה תשב על צד שמאל, תעשה הפוך, תגיע על צד שמאל, מה שקצוב לך מהשמיים יגיע אליך עד לפה. עכשיו חירוסנו, אתה כבר תשתחרר, לא תרים 20 פלאפונים על אותו דבר. אתה תשב בצל סכך, תבין שרק הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. אתה אפילו אם אתה על צד שמאל ככה, מה שקצוב לך מהשמיים, זה יגיע לך עד צד שמאל אפילו עד לפה. ומה שלא קצוב לך, תקפוץ לירח, גם לא יהיה לך. זה זמן חירוסין. שאתה תבין, אודם יושב בצל סכך, שאין כתובת אחרת, רק מספר טלפון אחד. איך המספר? 101. השם אחד, 0 הוא לא סוי, ושמו אחד. חוץ מזה גורנישט. צל תפנוס, הוא יעזור, זה פסול. לכן העושה סוכה תחת הבית או תחת האילן פסולה, זה יעזור וזה יעזור. ודאי בן אדם צריך לעשות השתדלות. אבל לדעת, בתפילות והכל, שרק מהקדוש ברוך הוא כל זויס. לכן סכך פסול במחובר לקרקע, כשאתה מחובר לקרקע, אז זה פסול, שתבין שהכל רק מהקדוש ברוך הוא. על זה התורה נתנה לנו חג קדוש, אתה תעצור ותחשוב קצת על זה. תבין בכל דבר שזה אני. הגמרא אומרת במסכת בבא בתרא, אומרת הגמרא כך, שהקדוש ברוך הוא אומר, יש החיה, היו לו זו רך מוצר. היו לו, איילה רך מוצר, היא לא יכולה ללדת. בשעה שהיא קורעת ללדת, היא זועקת בחבולהו, לא יכולה ללדת. אמר הקדוש ברוך הוא, אני מזמין לה דרכון, אני מזמין לו דרכון עם קוף, זה נחש. מזמין לה נחש, הנחש נושך אותה, ואז תקף ומיד היא יולדת. ככה הקדוש ברוך הוא אומר, היא לא יכולה ללדת, היא זועקת בחבולהו, הקדוש ברוך הוא אומר, אני מזמין לה דרכון, והיא מיד יולדת. רבו ישראל, אם אתם חושבים שהנחש הוא בעל חסד, רוצה לעשות חסד עם האיילה, אז אתם טועים טעות חמורה, כי בדברי חז"ל, בין האיילה לנחש, יש מלחמה ישנה ומערכה כבדה. המדרש אומר, למנצח על הילס השחר, אומר המדרש, בית שיש שם הרבה נחשים, מה עושים? בית נחשים, איך מבריחים את הנחשים? מביאים קרן של הילד ומעשנים בתוכו, ואז הנחשים בורחים. כשהנחש רואה הילד הוא בורח. בין היולו לנחש יש מערכה ישנה, מלחמה כבדה. המדרש אומר שלמה אסתר המלכה נקראת הילס השחר, כי היא הבריחה את הנחש אומון מבית אחשוורוש. בין האיילה לנחש מלחמה, בא הנחש, הוא רואה דקה של חולשה אצל האיילה, היא רוצה ללדת, קוראת ללדת, היא לא יכולה ללדת, אז הוא אומר הנחש, עכשיו אני הולך לעשות סוף וקץ לכל האיילות, עכשיו אני הולך לנשוך אותה, עכשיו אני הולך לעשות סוף וקץ לכל האיילות. והקדוש ברוך הוא אומר, אתה טועה, אתה עם הנשיכה שלך, אתה עכשיו מחולל את האיילות. הפוך, אם אתה לא היית נושך, אז היה נגמר האיילות. עכשיו אתה עם הנשיכה שלך, אתה מחולל את האיולס. אותו דבר האיילה חושבת לעצמה, בדיוק בכזה דקה של חולשה, בא הנחש הזה, הוא רוצה עכשיו לנשוך,
בדיוק בכזה דקה של חולשה הוא רוצה לנשוך אותי. והקדוש ברוך הוא אומר, אני מזמין את הנחש, ואני מזמין את הנחש, אני מתכוון להציל אותך, והוא ורק הוא מציל אותך שאז הלידה. כי בלי הנחש לא היה מתכן לידה. זה לא המדובר דווקא בנחש, לא מדברים כאן לגן החייץ, מדברים לכל בני אדם כשזה בן אדם בצורת נחש. בן אדם בצורת נחש מתפרק עליך, נחש רודף אחריך, בן אדם בצורת, נחש בצורת בן אדם, סליחה. כשזה הנחש בצורת נחש, הנחש בצורת בן אדם, הוא רודף אחריך. אתה תבין שהקדוש ברוך הוא אומר את הנחש הזה אני מזמין ואני מתכוון להציל אותך. אני מזמין ואני מתכוון להציל אותך. לי קראו בכל המועד פסח לבית חולים לחזק איזה בחור. מה היה? הבחור הזה הוא נמצא בחוג מסוים ששם כל בני חוץ לארץ, כל הבחורים של חוץ לארץ נמצאים, כל הבחורים מחוץ לארץ נמצאים אצל הרב שלהם בליל הסדר. הם נמצאים אצל הרב בליל הסדר, ואחרי הסדר בכל המועד כולם טסים בחזרה לחוץ לארץ. הבחור הזה גם הלך ביחד עם עוד כמה מאות בחורים, עם מאות בחורים שהם הלכו לטוס הביתה. הבחור הזה יש לו איזה מחוש בגוף, לא מי יודע מה, אבל יש לו איזה מחוש בגוף, שבגלל המחוש הזה למטוס הוא לא יכול לעלות בלי בלון חמצן. הוא חייב, סתם ככה לא צריך בלון חמצן, הוא לומד כאן בירושלים, לא צריך בלון, לא צריך שום דבר, אבל כשעולה על מטוס הוא לא יכול לעלות בלי בלון חמצן, זה מחוש, לא מי יודע מה, אבל מחוש. הבחור הזה הגיע ללוד ביחד עם כל החברים שלו. הוא רוצה לעלות על המטוס, והוא רוצה שיעלו את הבלון חמצן, שואל לו את הפקיד מה זה, אז הוא הראה לו, יש לו אישורים רפואיים, בזה הוא טס כל הזמן, הוא לא יכול, אמר לו הפקיד, סליחה, זה לא עולה על המטוס, הבלון הזה לא יעלה על המטוס. אז הוא הראה לו, יש לי אישורים רפואיים, אני טסתי עם זה, הלוך חזור הרבה פעמים, הוא לומד כאן, הבלון הזה על המטוס לא יעלה. נכנסו לתמונה כל עסקני הרפואה כאן בארץ, כל עסקני רפואה כאן בארץ, ודיברו עם הפקיד, תן לו לעלות על המטוס, הוא רוצה לטוס הביתה. בשום פנים ואופן, הבלון הזה לא נכנס למטוס. מה אתה רוצה ממנו? מה? זה לא ייכנס, עסקנים, רבנים, דיברו איתו, הוא עמד כמו קיר, הפקיד, זה לא יעלה על המטוס. אמרו לה, אז הודיעו מיד להוריד את המזוודות מהמטוס. את המזוודות שהיו על המטוס, היו צריכים להוריד את המזוודות. הורידו את המזוודות, ובינה לבינה, בין דרך הדבורים האלו, הבחור הזה הרגיש כאבי מעיים. ללא כל קשר למחוש שיש לו. הרגיש כאבי מעיים, והוא התחיל להתפתל מכאבים, כאבים נוראים. כאבים נוראים, הזבינו אמבולנס, לקחו אותו לתל השומר, מיד היה ניתוח חירום, אמרו, מה היה קרה שם? פנדצית התפוצץ. פנדצית לא מסוכן, אבל אם התפוצץ זה דבר מסוכן ידוע, והיה זיהום חמור בכל הגוף, קראו מיד להורים שלו לבוא מניו יורק, היו 8 שעות שהיה קריטי מאוד, ניתוח חירום, היה שם 8 שעות שהוא הרגיש, כל הארץ התפללו על הבחור הזה, כשאני הגעתי לשם, קראו לו לחזק אותו, אז הוא כבר ישב על המיטה, הוא ישב על המיטה, והאבא אמר לי, תשמע, כאן יחד כולם אוידו ואמרו, כל הרופאים כאן אומרים, כל הרופאים אומרים, שאם הבחור הזה היה עולה על המטוס, לניו יורק הוא לא היה מגיע, זה היה קורה באמצע הדרך. זה היה קורה באמצע הדרך, כי היה כל כך מזוהם הגוף, אז הוא לא היה מגיע לניו יורק. תתארו לכם, עומד כאן פקיד, מתנהג כמו ראש מרושה, לא נותן, הבלון הזה לא יעלה על המטוס. כולם מתחננים אליו, מה אתה רוצה ממנו? מה אתה רוצה ממנו? אבל הקדוש ברוך הוא אומר, אני מזמין לדרכה, אני מזמין את הנחש. אני מזמין ואני מתכוון להציל לך את החיים. אני מזמין את הנחש, הנחש הזה בצורת בן אדם. אבל אני מזמין את הנחש ואני מתכוון להציל לך את החיים. תתארו לכם רבו ישראל, הם לא בירכו את הפקיד, הם לא בירכו אותו. הוא לא נתן לו לעלות על המטוס, הם לא בירכו אותו במרכאות כפולות. אבל היום אני חושב שמברכים אותו.
הם מאוד מברכים אותו, כי אחרת הוא לא היה בין החיים אם הוא היה עולה למטוס. זה בכל דבר למען גדול דורסכם, שאתה תבין בכל דבר, אומר הקדוש ברוך הוא, בכל דבר זה אני. כל דבר זה אני. היה איזה חתן בבית שמש, שנסע שנה שעברה לאסוף כסף, הכנוס אסקאלי. הוא לקח דרייבר, כל דרייבר, הדרייבר מוליך אותו לכל כתובת, והדרייבר מקבל אחוזים, מקבל $300, זאת אומרת, הוא לוקח 50 או 70 דולר הדרייבר, הוא לוקח אחוזים. כאן, שם הדרייבר לקח אותו לכמה כתובות, הוא אומר החתן שהוא דפק לאיזה דלת של איזה עשיר, העשיר הזה פתח לו את הדלת והתחיל לצעוק עליו, ירושלים או שנורר, לך לעבוד! שנורר, ירושלים, לך לעבוד! היא התחיל לצעוק, והבחור הזה שותק, הוא מתנדנד אפילו, שותק. תצעק לו, פרזיט, לך לעבוד! הוא שותק. הוא צעק עליו צעקות, והוא שותק. אחר כך, בעל הבית הזה העשיר הוציא $300 ונתן לה. אחר כך, בעל הבית שאל אותו, תגיד לי, איך זה צעקתי עליך כאלו צעקות ואתה שתקת? איך שתקת? אז הבחור הזה צחק, הוא הוציא לו את החוברת שיש לו מהדרייבר על כל כתובת כמה הוא נותן. אז הוא הראה לו שעל הכתובת שלו היה כתוב, כועס וצועק, זועף ומקלל, ואחר כך תורם $300. אז הוא כבר הבין למה הוא צחק, הוא הבין למה הוא שתק. למה הוא שתק? כי הוא ידע שזה תהליך כזאת, זה תהליך. אמרתי לו שאם אתה תאמין לחובת הלבבות, בכל צער שיש לך ממישהו, שזה גם תהליך, אז אתה קם תמיד תשתוק ותשמח. למה החתן הזה שתק? למה הוא שתק? כי הוא האמין למה שכתוב אצל הדרייבר בחוברת. הוא האמין למה שכתוב בחוברת אצל הדרייבר. אם אתה תאמין להבדיל לחובת הלבבות, מה שהוא אומר, שכשבן אדם מצייר אותך, מבייש אותך, אז אתה אחר כך מקבל מתנות, זה רק, אז אם אתה תאמין לזה, לפחות כמו שהאמנת לדרייבר, אז אתה קם תמיד תשתוק ותשמח. אבות הוא תמיד, למען גדול דורסכם, כשמזדמן נחש או מה, אני מזמין לו דאר כהן, ואני מתכוון להציל לך את החיים. היה איזה בית כנסת בבני ברק, באמצע הקיץ, בית הכנסת גדול שם. זה בית הכנסת גדול, יש שם 700-800 מקומות. למטה יש טיבלח. יש שם כולל שישי שבס. יש גם לוח מודעות גדול, והראש כולל של שישי שבס, יש לו שם פינה בלוח, ששם בפינה הוא שם את המודעות, מה שיש לו על שישי שבת. הוא שם שם את המודעות, מודעות לאברכים, מודעות לתומכים שיתמכו בכולל. אז הוא שם שם לאחרונה באמצע קיץ, הוא שם שם פתקים, מודעות שמי שרוצה לתרום 50 שקל, קבל משברך. מי שרוצה 50 שקל לתרום. מי שרוצה לתרום 50 שקל. והוא שם לב שכל שבוע בערב שבת מישהו תולש לו את המודעות הזה, האלה. כאב לו מאוד. מה זה הרוע הלב הזה? למה אתה תולש מודעות? מה אתה תולש מודעות? הוא עקב אחרי זה 3-4 שבועות. והוא תפס מזה שתולש את המודעות. הוא הלך ביום ראשון בבוקר להתפלל איתו שחריס למטה בשטיבלח. הלך להתפלל איתו שחריס, ואחרי שחריס הוא החליט שאחרי שחריס הוא הולך להעמיד אותו למקום. מה זה הרוע הלב הזה? מה אתה תולש מודעות? הראש כולל החליט, הוא הולך להעמיד אותו למקום. אז הוא אומר, באמצע שחריס הוא חשב לעצמו כן להגיד, לא להגיד, כי הוא שמע איזה שיחה על ותרנות, אולי כדאי לוותר, משתלם לוותר. הוא אומר, אחרי שחריס הוא גמר להתפלל, מישהו ניגש אליו, לראש כולל, ונותן לו 1,000 שקל מזומן. שאל אותו, מה זה 1,000 שקל? אז אמר לו, זה בשביל הכולל שישי שבת. בשביל הכולל. אז שאל אותו, למה 1,000 שקל? אני שמתי מודעות על 50 שקל, אבל מה פתאום 1,000 שקל? למה 1,000? אז אמר, מה פירוש? ראיתי את המכתב של המורד העשרה. מה היה? שם על הלוח מודעות היה תלוי מכתב של המורד העשרה על גודל החשיבות של כולל שישי שבת. על גודל הנחיצות לתמוך בכולל. היה מכתב מאוד חם, רק הוא, הראש כולל לאחרונה, שם על זה מודעות של 50 שקל. אז על ידי זה שהוא תלש את המודעות, אז הוא ראה
בא חוץ האורח מבחוץ, הוא ראה את המכתב של המורד העשרה. אז הוא ראה, ולכן הוא נתן לו 1,000 שקל. אז הוא ראה שאם הוא לא היה תולש לו את המודעות, אז האורח הזה לא היה רואה את המכתב של המורד העשרה. אז לכל היותר היה נותן לו אם כן 50 שקל. אני לא יודע אם זה כן הוא היה נותן לו, אם הוא לא ראה את המכתב של המורד העשרה. אז הוא ראה מה זה, הקדוש ברוך הוא אומר, אני מזמין לו דרכון, כשיש איזה נחש. אני מזמין את הנחש ואני מתכוון לעזור לך. אני מתכוון לעזור לך. את זה למנגיידו דרוסייכם. תסתכל על הסכך, אין תפנס בכלל. הכל מהקדוש ברוך הוא, ואני מתכוון להציל אותך. הרב דסלר מביא, שאם, הוא מביא שהוא שמע מהרבא שלו, הוא אומר שאם היית גוזר על איזה בן אדם, גזירה, אתה חייב לעמוד באמצע הכביש כאן, איך קוראים לרחוב כאן? הרחוב כאן באמצע הרחוב הראשי, פסגה, באמצע הרחוב אתה חייב לעמוד כאן, ואתה חייב לחלוץ נעליים ולהלביש נעליים לכל אחד. לחלוץ נעליים ולהלביש נעליים. הוא היה בוכה, כזה השפלה, כזה גזירה, כל היום, כל היום מהבוקר עד הערב, שאני אחלוץ נעליים, אלביש נעליים, איזה גזירה חמורה, איזה השפלה, איזה השפלה כבדה. אז שואל הרב דסטר, למה המוכר נעליים עושה את זה בשמחה? למה? כי הוא יודע שבסוף היום הוא מרוויח מזה, נכון? אז הוא אומר, אם אתה תאמין ותפנים שגם אתה מרוויח מזה, כמו שהבחור הזה נשאר בחיים רק בזכות הפקיד הרשע מרושע, שלא נתן לו לעלות על המטוס. כי הקדוש ברוך אומר, אני מזמין לה דרכון, כי אני רוצה להציל אותך, אני רוצה להציל את האיילה, אותו דבר אני רוצה להציל אותך. אם אתה תבין שאתה מרוויח מזה, הראש כל שישי שבת הוא הרוויח מזה שהוא תלש לו את המודעות, כן? אם אתה תבין ותפנים שמהחליצת הנעליים, ההשפלה, מזה אתה מרוויח, אז אתה גם תשמח כל הזמן ותפתח. למנגיידו דרוסייכם, את זה להכניס לראש. איך אומרים על בן אדם, כשהוא יוצא מבושות מאיזה מקום, איך אומרים? שהוא יצא משמה? בשם ועין. למה בשם ועין? תשאל את העבד הזה אם הוא מבסוט שהוציאו לו את השם. מה הפירוש? הוא רוקד, הוא יצא לחירות. אם אתה תבין ככה, אתה גם, כמה שאתה יצאת לחירות, אתה גם תשמח. לכן אומרים, הוא יצא בשם ועין. אם אתה תבין ותפנים את זה, למנגיידו דרוסייכם. להשקיע בזה, להפנים את זה בפנים. אומרים, היה איזה מלמד, היו צריכים, בכיתה טיפולית, משלמים הרבה כסף, הרבה כסף. אז אחד הציע את עצמו, היו כמה הצעות למלמד, משלמים שם המון. אז הוא הציע את עצמו, נכנס לשיעור לדוגמה, המנהל גם נכנס איתו, והיו צריכים לראות אם הוא מתאים, לוקחים אותו, אם הוא מתאים, אז לקחו אותו, הוא מתחיל את השיעור. זה כיתה טיפולית. משלמים שם הרבה, למה? כי צריכים הרבה סבלנות לילדים האלו, כן? צריכים לראות אם הוא מתאים. אז הוא התחיל את השיעור, ואיזה ילד מתחיל להזיז כיסאות. ימינה, שמאלה, אחורה. אז מה? הוא ידע שהוא עכשיו באמצע מבחן. המלמד ידע שהוא באמצע מבחן, עכשיו מבחן אם לא... אז הוא קם מיד לילד ואמר לו, סליחה, הכיסא לא נוח, אני אתן לך כיסא יותר נוח. טוב? מיד המנהל ישב שמה, רשם וי, כן? אחר כך המלמד ממשיך את השיעור, ופתאום עף על הראש שלו מטוס של נייר. מה שבא לו לעשות לילד הזה, אני לא צריך להסביר, כן? אבל הוא ידע שעכשיו באמצע מבחן המלמד, אז מיד הוא אמר להם, אתם יודעים, כתוב בשולחן ערוך שבור שאומר, זה פתקה משמעיה נפל. זה נפל פתקה משמעיה, כך כתוב. פזיין טייבס, 87 טבעות. הוא אומר, עכשיו אני גם קיבלתי איזה פתק מהשמיים. המנהל רואה, אף עליו מטוס על הראש, והוא אומר, זה פתק מהשמיים, מיד רשם וי. ואחרי כן, המנהל מכניס אותו לחדר. הוא שאל אותו, הוא התחיל לסכם איתו כמה שעות, לכל שעה, סכום עתק, אחר כך המלמד יצא, הוא היה שמח, קיבל כיתה פרנסה גדולה, אז הוא יצא, אמר לכל הילדים, שלום לכל הילדים, תודה רבה. אבל מי תודה רבה רבו יסע למי? לילדים האלו שהעיפו את המטוס וזה שהעיפו את הכיסא. למה? כי הוא יודע שהוא עשה אותו למלמד, כן? הוא עשה אותו למלמד, זה שאתה תבין. בכל דבר, כשבן אדם למנגיידו דרוסייכם, אם אתה תבין בכל דבר, כשעפים כל המטוסים לא רק מילדים ולא רק מטוסים מנייר, בכל הסוגי תעופות וההתעופפויות, אם אתה תבין ותאמין למנגיידו דרוסייכם, שהכל ממני. ואז כל החיים נראה אצלו אחרת. היה לי סבא כאן בירושלים, הוא היה
הרב הקדוש, מסתובב ודאי שמעתם ממנו, רב דובידל בידרמן מעיר הקודש ירושלים. כאן היה סיפור מעניין איתו לפני 110 שנה. לפני 110 שנה כל ירושלים היה בסך הכל שתי כוללים. היה כולל, לא היה, זה סך הכל היה מקובץ על שתי כוללים, היה כולל ורשה והיה כולל גליציה. אני חושב שכזה סיפור רבו ישראל, זה צריך להיכנס למוח ולא לצאת מהמוח עד זיבולי בסרייסה. להכניס, עוד מעט תבינו מה. היה שם, כל ירושלים היה שתי כוללים, היה כולל ורשה וכולל גליציה. רב דובידל היה ממונה על כולל ורשה. היה ממונה על כולל ורשה, בכל כולל היה כמה מאות אברכים, כל כולל היה כמה מאות אברכים, ושם הסתכסכו פעם בכולל ורשה שתי אברכים. הסתכסכו שתי אברכים, אחד היה רוידף ואחד היה נרדף. הנרדף נכנס לרב דובידל כל הזמן ואמר לו, רבי, האברך הזה רודף אותי, הוא מוצץ לי את הדם. אמר לו רבי דוד, הגמרא אומרת, שוימים חרפוסום ואינו משיבים, עליהם הכוסוב אוימר ואויהבו כצעיס השמש וגרוסי. מי ששומע חרפתו ולא משיב, עליהם הכוסוב אוימר ואויהבו כצעיס, תשתוק לא תתחרט. השמע בכל הרבי אמר לשתוק, הוא שותק. הנרדף שותק והרוידף ממשיך למצוץ, לרדוף אותו. והנרדף כל הזמן נכנס לרבי, רבי אני לא יכול, אתה יודע מה הוא עושה לי? הרבי אמר לו עוד הפעם, שוימים חרפוסם ואינו משיבים, עליהם הכוסוב אוימר ואויהבו כצעיס השמש וגרוסי. שתק. אתם יודעים, ככה יש וורט, יש פסוק בתהילים למדחס, יש פסוק, ואני כחרש לא אשמע, וכאילם לא יפתח פיו. אז המפורשים מדייקים, למה אם כתוב כחרש לא אשמע, היה צריך להיות כתוב וכאילם לא אפתח פי. למה כתוב לא יפתח פיו? למה כתוב? אז אומרים המפורשים שאם הנרדף עושה את עצמו כחרש לא אשמע, אז הרודף יהיה כאילם לא יפתח פיו. הוא לא יפתח את הפה. אם אתה עושה את עצמך כחרש לא אשמע, אז השני לא יפתח את הפה. אבל כאן כנראה הרודף לא ידע מהפשט הזה, אז הוא המשיך לרדוף אותו. הנרדף שותק, כחרש לא ישמע, והאילם הזה, והרודף הזה, ממשיך לרדוף אותו. זה המשיך עד שלנרדף הזה היה בן על שידוכים, ולא הלך קיר, לא הולך שידוכים, והוא ידע מי מקלקל לו שידוכים. מי הורס את השידוכים? הוא ידע, הרודף עומד מאחורה, מדבר עם שטחנים נגדו, מדבר עם אנשים נגדו, הוא הורס לו שידוכים. נכנס לרבי דוד, לרבי הקדוש, אמר לו, רבינו הקודש, הוא הורס לו שידוכים, לא הולך שידוך, אני לא יושם בלילות. אמר לו רבי דוד עוד הפעם, שוימים חרפוסם ואינו משיבים, עליהם הכוסובים. שותק, תשתוק, לא תתחרט. זה המשיך עד שהיה לו בן ובת על שידוכים. בן ובת על שידוכים, והוא יודע, שידוך לא הולך קיר, לא הולך שידוכים, והוא יודע מי הורס את זה, הרודף הזה. נכנס לרבי, מה יהיה כאן? רבנו, בן ובת על שידוכים, הוא הורס כאן שידוכים. אמר לו רבי דוד, שוימים חרפוסם ואינו משיבים עליהם הכוסובים. לא יודע מה עושה. הרבי תמיד אומר שוימים חרפוסם. מה עושה הקדוש ברוך הוא? הוא ירס את הבן ואת הבת בשבוע אחד. היה שמחה גדולה בחוץ ירושלים, ביי. בחוץ ירושלים כל סוסם וכל שמחה, כל חוסם וכל קלו, שמחה גדולה. נכנס עם לחיים גדול לכולל ונתן לכולם לחיים. תכלס, עכשיו צריך גלט. זה היה לפני 110 שנה בירושלים. שחלות על שבת לא היה לאברכים אפילו. העוני המחסור בירושלים היה משווה עד לב השמיים. וכאן הוא צריך לחתן בן ובת. הנרדף צריך לחתן בן ובת. מה עושים? אז הוא החליט לעשות מה שכולם עשו. מה עשו אז כולם? כמו שהיום כשצריכים לחתן נוסעים ללונדון, לניו יורק, אז התנועה היה לווינה. כולם היו נוסעים לווינה. מה היה וינה? בווינה היה רובה דרובה אקום, רובה דרובה היו גויים, אבל היו כמה יהודים שמה, בין היהודים היה אחד קראו לו משה עשיר גדול מאוד, ומי שהיה מגיע, כל שנור שהיה מגיע, היה מכבד אותו בצ'ק יפה, והיה חוזר הביתה. הנרדף הזה החליט, אני צריך לנסוע גם לווינה למוישה הזה, הוא נתן לחיים גדול בכולל ורשה בירושלים, נפרד מכל הקהל, הוא קם ונסע לווינה בשביל להיכנס למוישה הזה.
הוא הגיע לווינה, הוא רוצה להיכנס למוישה, אז על זה הוא הגיע, אמרו לו שבוי, תרגע, כאן לא נכנסים מיד, אתה יכול להזמין תור, תזמין תור להיכנס למוישה, בינתיים תעלה למלון על כמה ימים. עשה את זה, שמע בקולם, הוא הזמין תור מתי להיכנס למוישה, ובינתיים הוא עלה למלון על כמה ימים. כשהגיע התור שלו להיכנס, הוא גמר, אז הוא ארז את המזוודות, כי הוא רצה מיד אחרי מוישה לחזור לארץ, אין לו מה לחפש בווינה. אז הוא ארז את המזוודות, הכל היה מוכן, ארז את המזוודות, ונכנס על דקה לבייס הכיסא, לשירותים. נכנס לבייס הכיסא דקה, הוא נכנס לבייס הכיסא, הוא מצא שם על הרצפה ארנק עם סכום של מיליונים. עוד מעט תשמעו. סכום של מיליונים, זה היה עם מסמכים שם. אז הוא לקח מיד, אתם יודעים, הגימור אומרת, גזל עקום אסור נחילו לשם, אבל אבידת עקום מותר. אבידת עקום לא חייבים להחזיר. אבידה של עקום לא חייבים להחזיר. נו, הקדוש ברוך הוא הזמין לו כזה אבידת עקום, סכום של מיליונים, הוא לקח את המסמכים, קרא את זה מיד שם על המקום, והוא לקח את הכסף, את המיליונים, הוא ארז את זה מיד, ביחד עם הכסף שלו, היה לו קצת כמה לירות בשביל לחיות בווינה, הרי לא מגיע בערב מבחוי סקויל, היה לו קצת כסף בשביל לחיות בווינה, אז הוא ארז את המיליונים ביחד עם הכסף מה שהיה לו בשביל לחיות בווינה, כן? והוא החליט מה אני צריך עכשיו, כבר לא צריך להיכנס למשה, כי יש לי כאן סכום של מיליונים. אני כבר לא צריך את משה, אני רוצה, הדבר הראשון מה אני צריך עכשיו? לברוח מכאן מה שיותר מהר. כי אחרת ביידיש אומרים, הווי דסה כמיטר. ביידיש ביטר זה מר. אז אומרים, הווי דסה כמיטר, אבל אם תופסים אותו זה ביטר. אז בכדי שלא יהיה, אז מה שהוא רצה, הדבר הראשון, יש לו כמה מיליונים, הוא כבר ארוז עם מיליונים, הוא לא צריך להיכנס למוישה, הוא רצה דבר ראשון מה? לברוח מכאן. רבו ישראל, הוא ירד למלון למטה, רוצה לברוח, השערים של המלון כבר היו נעולות, המשטרה פשטה על המלון, כי נודע שנחסה כזה היה סכום של מיליונים. המשטרה הודיעה לכולם לעלות לחדרים. אז, זה דבר ידוע, לפני 110 שנה בווינה, זה היה על גנבות היו תולים מיד על המקום. דבר ידוע, בווינה היו תולים, על המקום היו תולים, הורגים ותולים על גנבות. בפרט אם זה יהודי. בקיצור, המשטרה הודיעה לכולם לעלות לחדרים, הנרדף הזה גם עלה לחדר שלו. המשטרה נכנסה לחדר שלו, בין החדרים, נכנסה לחדר שלו, רקנו את כל המדפים, הכל ריק, עכשיו אמרו לו, עכשיו תוציא מהכיסים, מוציא מהכיסים, מוציא את הסכום. שואלת המשטרה, מה עושה אצלך הסכום הזה? אז הוא התחיל לצעוק, זה הכסף שלי, אני הסוחר הגדול של כל ורשה בירושלים. אני הסוחר הגדול של כל ורשה בירושלים, הוא התחיל לצעוק למשטרה. המשטרה מסתכלת עליו, סוחר כל ורשה בירושלים, המילים כאן לא נדבקות. סוחר של כל... אמרו לו ככה, תשמע, אם הסכום היה מדויק, כמו שנאבד, המיליונים מדויק, היו תולים אותך עכשיו מיד על המקום. בלי סיפורים. רק היות שהסכום לא היה מדויק, למה? כי זה היה ארוז ביחד עם הכסף שהיה לו בשביל לחיות. הרי ארז את זה ביחד מיד את המיליונים עם הכסף שהיה לו לחיות. אז זה לא היה מדויק, אז הם אמרו לו, אתה קם במעצר, שמו אותו במעצר בווינה, את הנרדף הזה, בתנאים קשים ומרים, בצינוק של דלת, בתנאים קשים, ואמרו לו, אתה קם במעצר, עד יד שאנחנו נחקור ונברר ונדרוש, מי הוא הסוחר הגדול של כל ורשה בירושלים? ואם נשמע שאתה הסוחר הגדול באמת, בכל ורשה אתה משוחרר, ואם לא תולים אותך מיד. הנרדף הזה היה בצינוק בסכנת מובס ממש. ואז העבירו מברק מהקונסוליה בווינה, לקונסוליה בתל אביב. ביקשו לעלות לירושלים, לדרוש ולחקור שתי דברים. א', מה זה כולל ורשה? והדבר השני, מי זה השם הזה של הנרדף? ביקשו לברר את שתי הדברים האלו, מה זה כולל ורשה ומי זה השם הזה של הנרדף? עלו לברר מה זה כולל ורשה, כולם ידעו, כי כל ירושלים היה סך הכל שתי כוללים. כולם ידעו מה זה כולל ורשה. אז נכנסו לתוך כולל ורשה לשאול על הנרדף, מה עשה הקדוש ברוך הוא שאצל מי מצאו לברר? אצל הרודף. ניגשו לרודף, שאלו אותו, אולי אתה מכיר את השם הזה? אתה מכיר את השם הזה? אז הוא אומר, כן, ודאי, מי שואל? אז אמרו לו, מבינה שואלים. אז הוא הבין, למה שואלים מבינה? כי הוא נסע לאסוף כסף
להכנוס אסקאלה, והוא אומר, אני מרו, צריך כסף. אז הוא רצה לקלקל לו, אז הוא צעק, הוא עשיר גדול, סוחר ממולח, יש לו ים עם כסף, הוא רצה להזיק לו, הוא רצה שאף אחד לא ייתן לו, והוא צעק את זה בכזה, ארס נחש כזה, כוונתו להזיק, שהיו ניכרים דברי אמת. שמעו כאלו דברים בווינה, שהוא סוחר ממולח, צועק צעקות, סוחר ממולח, עשיר גדול. מיד כששמעו את זה בווינה, שחררו אותו מהמעצר עם כל הכסף, ניצל ממוות לחיים, מאפלה לאור גדול, עם הכסף לירושלים שנמצאים עד היום אצל הבני נינים. רבו ישראל, תשמעו, הוא הגיע לירושלים, הדבר הראשון. הוא עשה סעודה גדולה שמה בכולם, הוא הכריז על סעודה, זה סעודת הודיה. מה זה הודיה? אם לא הרודף הזה, הוא לא היה נשאר בין החיים. תתארו לכם אם היו מוצאים שם מישהו אחר לברר אצל הכולל, איזה צדיק שם, כן? היו שואלים אותו, אתה מכיר את השם הזה? מה היה אומר? אוי, מצווה גדולה, לעזור לו, הוא כזה מסכן. ומיד היו תולים אותו. אז הוא עשה סעודה גדולה, כשהציבור נטל ידיים, הנרדף הזה עלה על הבימה, והוא דפק על הבימה, ואמר, רבותיי, היה לי קצת מידע בחקירות, היה לו מידע חקירות, כשהיה לו מידע חקירות, ואני יודע, הוא אומר, שאחד מכאן, מהכולל כאן, הוא זה שמסר עליי את האינפורמציה, הוא זה שהציל לי את החיים שלא תלו אותי, הוא זה שהוציא אותי מהמעצר, מהצינוק, הוא זה שהביא אותי ארצה, והוא זה שעשה אותי לעשיר כה גדול. אני רוצה לדעת מי זה, אני רוצה להכיר לו טובה. והוא לא ידע שמי זה. זה הרודף הזה שמצץ לו 18 שנה את הדם. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, אני מזמין לו דרכו. אני מזמין את הנחש למען גאידו דורסכם. את זה תבין טוב. את זה תכניס טוב למוח, למען גאידו דורסכם. שבכל נחש זה אני מזמין, ואני רוצה להציל אותך. וכך בן אדם, הרי היום ושמחת בחגיך, איך בן אדם אומר, איך אני אשמח אבל, כתוב בגורי הארי, שאחד ששמח בחג הקדוש, ולא מצטער כלל בחג הקדוש הזה, מובטח לו, שתעלה לו שנה טובה ויהיה לו עולם שמח. תשמעו טוב מה שנשאר לנו כאן, עוד ב-40 שעות שנשארו כאן. מובטח לו שתעלה לו שנה טובה ויהיה לו עולם שמח, מי שמקיים ושמחת עכשיו. הבן אדם אומר, אבל איך ושמחת, איך, אתה יודע כמה בעיות יש. אתם יודעים, כאן בירושלים היו אומרים, מי שאומר, איך אני יכול לשמוח, אתה יודע כמה בעיות יש לי. אוי. היה אמרה, שהיו אומרים, תחשוב טוב, תחשוב טוב יהיה טוב. אז כאן בירושלים היו אומרים, אל תחשוב כלום, יהיה עוד יותר טוב. תפסיק לחשוב, תן לקדוש ברוך הוא לנהל את העניינים, הקדוש ברוך הוא אומר, אני מזמין את הכל, אני מסדר את הכל, אל תחשוב, יהיה עוד יותר טוב. ואז יהיה זמן שמחוסנו עם כל הפירושים. כך אומר החופץ חיים, הוא אומר, כתוב בפסוק, והבוטח בשם חסד יסובבנו. הוא אומר החופץ חיים, שכל אבקה מרה, קשה לבלוע את זה. אבקה מרה קשה לבלוע, מה עושים? עוטפים את זה בקפסולה, אנטיביוטיקה, אתה לא מרגיש שום דבר. אז הוא אומר החופץ חיים, בכל אבקה מרה שכל בחור אברך יהודי עובר. אם אתה תהיה בוטח בשם, אז חסד יסובבנו יהיה מסובב בקפסולה של חסד, שלא תרגיש שום דבר. הבוטח, כמו שבאבקה מרה, קשה לבלוע את זה, מה אתה עושה? עוטפים את זה בקפסולה, אנטיביוטיקה, לא מרגיש שום דבר. הוא אומר, כל אבקה מרה שבן אדם עובר, אם הוא בוטח בשם, אז חסד יסובבנו, יהיה מסובב בקפסולה של חסד, שלא ירגיש שום דבר. אל תחשוב יהיה יותר טוב. תן לקדוש ברוך הוא לנהל את העניינים. שיהיה לך רק אמונה פשוטה בבורא עולם. אמונה פשוטה. אמונה פשוטה. רש"י אומר, וייחד ישרוי, אתם זוכרים מה רש"י אומר? וישמח יצרו. וייחד זה וישמח, זהו פשוטוי. זהו לפי פשוטוי. ומדרושוי, שנעשה בשורוי, חדודין חדודין. זה אומר, וישמח, אתה יודע מתי זה וישמח? זה לפי פשוטים, יהיה לך אמונה פשוטה. אם הדרוש, אם תתחיל עם פשט לך, אז נעשה בשורוי, חדודין, דוקר מכל הכיוונים. אתה תלך באמונה פשיטה, אל תחשוב, יהיה עוד יותר טוב, תפשוב דבר אחד, והבוטח בשם חסד יסובבנו. והבוטח בשם חסד, רש"י אומר, מה פירוש ולא ישמו כל החויסים בוי, אומר רש"י בתהילים. מה זה ולא ישמו כל החויסים בוי? אומר רש"י,
ולא יתחרטו לומר אשמנו כי חסינו בו. אחד שבטח בקדוש ברוך הוא עוד לא דפק אשמנו, אף אחד עוד לא יתחרט ובטח בקדוש ברוך הוא. אתה תפתח ותשמח. ישנו עוד דבר שמפריע לבן אדם שמחה לפעמים. מה מפריע לו? אבל אתה יודע מה יש לשני? אתה ברוך שם יש לך את הכל, אבל אתה יודע מה יש לשני? הקינה. הקינה, זה אוכל אותו. הוא לא יכול. הוא לא יכול. אתם יודעים רבותיי, איזה ברכה עושים בבוקר על הנעליים? איזה ברכה על הנעליים? הגמרא אומרת בסוף מסכת ברכות, ונפסק בשולחן ערוך, איזה ברכה עושים על הנעליים? שעושו לי כל צורכי. למה עושים את הברכה הזאת? מישהו נכנס, בחור, לחנות נעליים בערב החג, שואל אותו המוכר, תגיד לי, איזה מספר אתה צריך? הוא אומר 40. מה לא, בחור חשוב כמוך אני לא אתן 40. בחור חשוב כמוך אני אתן 45. אומר, מה אין לי מה לעשות עם 45? אני לא נותן לבחור כזה חשוב 40. בחור כזה חשוב 45. הוא אומר, אני אפול מזה, יהיה תאונות. אותו דבר תדע שעשה לי כל צורכי, מה שיש לחבר שלך, זה יהיה בשבילך רק תאונות. אל תסתכל לשם. אל תסתכל, שעשו לי כל צורכי. מה שיש לך זה בדיוק תפור עליך, ומה שיש לשני זה לא מספר משקפיים שלך, זה לא טוב עליך, זה לא טוב בשבילך, ואז תפסיק להסתכל שם, ואז יהיה לך גן עדן. הוא אומר, רש"י אומר, הגמרא אומרת בכתובס דף חס, שמח תשמח רעימו אהובים, כי שמחך לו יצירו בגן עדן מקדם. מי זה שמחך יצירו בגן עדן? עוד אמר ראשון. רש"י אומר, כתוב שם ברוך אתה השם משמח חוסן, עם הקל. אומר רש"י, מה זה משמח חוסן? שיהיו שמחים בהצלחה כל ימיהם. שיהיו שמחים בהצלחה כל ימיהם. אז הוא שואל, אז למה אתה לא אומר שמח תשמח רעים אוהבים שיהיו שמחים בהצלחה כל ימיהם? מה אתה צריך להגיד כי שמחך יצירכו בגן עדן מקדם? מה אתה צריך להגיד כי שמחך יצירכו בגן עדן מקדם? תגיד שמח תשמח רעים אוהבים, כמו שרש"י אומר, שיהיו שמחים בהצלחה כל ימיהם. אז הוא אומר, בדיוק את זה רש"י אומר. אתה רוצה להיות שמח בהצלחה? אתה יכול לעשות מהבית שלך גן עדן, בתנאי שיהיה כמו אדם הראשון. אדם הראשון לא היה לו לאיפה להסתכל למישהו אחר. לא היה לו במי לקנות. אם אתה רוצה שיהיו שמחים בהצלחה כל ימיהם, אתה רוצה שהבית שלך יהיה גן עדן, כי שמחך יצליח בגן עדן, תתנהג כמו אדם הראשון. אדם הראשון לא היה לו במי לקנות, במי להסתכל, שלא יוצץ לתוך אוהל חברוי, ואז תפתח ותשמח ותרקוד. אומרים בדרך צחוס, שבבוקר לוקח אברך את הטלית, עושה עטיפה, נכון? ואז הוא אומר, מה יוקו חס דחו אלוקים? סוגר את העיניים, לא מסתכל לאף אחד, אז הוא יכול להודות על החסדים. לא מסתכל על מה שיש לשני. שאתה תסתכל רק בתוכך, ואז זה זמן שמחוסין. אבל רבו ישי, היום הזה, אנחנו נמצאים יום אושנה רבה שמסוגל לישועות הכי גדולות. היום הזה נקרא בחז"ל יום ערובה. אומר הספסמס, הערובה הזאתי אין בו לא טעם ולא ריח. לא טעם ולא ריח. אין בי לא תורה, לא מעשים, אין בי שום דבר. הערובה על דבר אחד יש לו, מה? הערובה דומה לפה. זה דומה לפה. פה יש לי, אני מתחנן, ישנו. אומר, זה היום הזה, כשבן אדם צועק, תפילה להניח יהיה טוב, הוא מתעטף רק בתפילה, כי אין לו לא טעם, לא ריח, לא תורה, לא מצוות. זה ערבה לפניו יתברך. זה ערב לקדוש ברוך הוא. זה הקדוש ברוך הוא ערבה, שמה? שהוא לא מסתכל לו על הטעם ולא על הריח, לא בזכות זה, לא בזכות זה, מבקש ממך מתנת חינם. אומר הספסמס, למה זה נקרא יושנה רבה? כי זה, היום הזה כל אחד יכול לבשל, השפלים הכי גדולים שאין להם לא טעם ולא ריח, כל אחד, כי כל אחד יש לו פה. יש לך פה, תצעק. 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 הוא אומר, ביום הזה תקנו לצעוק יושנו, הבן אדם לא יודע על מה לצעוק. היו הרבה חבר'ה שלא ידעו שנה שעברה על מה לצעוק. אמרו לך לצעוק, תצעק. תצעק יותר טוב שלא תדע על מה לצעוק. אבל הדבר לדעת לצעוק. זה יום שנתנו לנו על תפילות, רבו ישי, קצת התבוננות. ישנו וורט, בחז"ל כתוב, מפנימה ישראל צועקים ואינם נהנים, על שאינם יודעים להתפלל בשם. ככה אומר המדרש. למה ישראל צועקים ואינם נהנים? כי הם לא יודעים להתפלל בשם. שואלים, אני לא מבין, הציבור התפלל ערבית, אמרו ברוך אתה השם, הם לא התפללו לשם? הם לא יודעים מה זה השם? אתה התפללת עכשיו ערבית, לא יודע, מה זה היינו יודעים להתפלל בשם? מי לא יודע להתפלל בשם? אז הוא אומר, שהיה אחד, היה לו כאן בכיס $10 מיליון. הלך כאן ברחוב, והיה ב2 בלילה, אף אחד לא היה,
הלכו שתי גנבים שודדים, קשרו לו ידיים ורגליים, הכניסו אותו לאיזה סמטה, הוא יודע שזהו זה, עכשיו הולכים לקחת לו את זה. והוא ראה איך שעובר איזה נורא כחולה, איזה משטרה. נורא כחולה. אז הוא צעק עם כל הכוח, הצילו, הצילו. למה הוא צעק הצילו? כי הוא יודע שרק הוא יכול להציל אותו. מבלעדיו אין שום דבר. רק הוא יכול להציל אותו. אז הוא אומר, אתה התפללת, אם אתה תצעק ברוך אתה השם, אתה תבין גם שרק הקדוש ברוך הוא יכול להציל אותך, ואף אחד אחר לא, אז אתה גם תענה. מה ישראל צועקים ואינם נהנים? שאינם יודעים להספלל בשם. אם אתה תצעק, רק אתה הקדוש ברוך הוא, אתה תבין שרק הקדוש ברוך הוא יכול לעזור לך. כמו שהוא צעק משטרה, הוא צעק עם כל הכוח. הוא ידע שרק, אז אתה גם תענה. היה עכשיו, לפני 3 חודשים, בקוף לחודש 7. אחד בבית שמש, אברך שמכירים אותו שם טוב, הוא חיתן בקוף לחודש 7 בת. אברך בבית שמש אין לו כסף, קום הוא ארגן כסף, עם שנור קצת כסף שאוכל לחתן הכנוס סקאלה. ושבת לפני החתונה, קוף 7 היה חתונה, טוב שנעין חס, קוף 7. שבת לפני החתונה, הקלה אמרה לו, אבא, מה עם כיסא לכלה? אמר, אין לי כסף לזה. עשיתי על מה שחייבים, אין לי כסף לזה. באמת לא היה לו כסף. מחתה, אבל אני צריך רק כיסא, אני לא יודע מה יהיה. אז הוא אמר לה, תשמעי, את ביקשת מהאבא הזה שאין לו. תבקשי מהאבא שיש לו. תבקשי מהאבא בשמיים, לא יש. תבקשי מהאבא. היא לקחה את התהילים, והיא גמרה את התהילים. היא צעקה, בונו של עולם, היא צריכה כיסא. החתונה היה בקוף 7 באולמי פורנט בבית שמש. באולמי פורנט בבית שמש יש שם 2 קומות. הקלה נכנסה לאולם, היה לה שם כיסא, לא כיסא, אלא כיסא אמריקאי, שבאמריקה זה גם חידוש. מה היה? שם חיתם באולמי פורנט בקוף 7 איזה חסיד של נובל אמריקאי, אחד אמריקאי חיתן שם, ויש הרבה תפוצות ישראל שמקפידים מאוד בקוף 7 לא לעשות חופה, מחכים עד אחרי זמן רבנו תם. האמריקאי הזה הוא חיכה גם אחרי זמן רבנו תם, אחרי השעה 9, אז לעשות את החופה, והקלה הזאת הנצרכת, זה שהייתה צריכה כיסא, היא, אצלהם היה חתונה לפני השקיעה, זה ב6:15, 6:30. בקוף 7 היה השקיעה רבנו תם, הזמן רבנו תם היה שעה 9, הוא הקפיד מאוד לא, שלא יהיה בקף סיוון, הוא חיכה 9, האמריקאי הזה, ואצל הקלה הזאת שמבית שמש היה ב6:15, 6:30. האמריקאי הזה הוא לקח מפיק אירועים שאכן, אז הוא אמר לי 3 שעות לפני החופה, הוא שלח את הבן שלו, האמריקאי הזה שלח את הבן שלו שיבדוק באולם, כאן בפורנט, בבית שמש, שיבדוק באולם, מה נשמע אם הכל דופק. אז הוא מצלצל, הבן שלו מצלצל לו מהאולם, הוא אומר, אבא, אין כאן שום דבר, אין כאן כיסא לקלה, אין כאן שום דבר. אז הוא צלצל מיד למפיק, הוא שאל אותו, תגיד לי, אתה אמר לי, אין שום דבר שם? אז אמר לו בחזרה, אתה אמר לי, הכל יהיה שם, אני לא יודע מה אתה רוצה. בקיצור, מה נודע? שבמקום לשים את זה למעלה, באולם למעלה, הם שמו את זה באולם למטה. זה היה 3 שעות לפני כן, זה היה בשעה 6. אז נורמלי היה צריך לקחת את הכיסא מלמטה, פשוט להעלות את זה למעלה, את כל להעלות למעלה. אז היה 6:05, הוא ראה שהקלה כבר צריכה להגיע, מה הוא ילך לקחת לה את הכיסא, כבר צריכה להגיע. אז הוא השאיר את הכיסא והזמין עוד כיסא, אצלו זה היה רק ב9, היה לו עוד זמן, הוא הזמין עוד כיסא. וככה היא נכנסה לכזה. אז אמרתי לאבא של הקלה, שהיא טיפשה, הייתה צריכה לבקש על 3 דירות, למה על כיסא. מפני ישראל צועקים ואינם נהנים, שאינם יודעים להספלל בשם. אם בן אדם יודע מה זה, איזה כוח התפילה, מה זה נקרא כוח התפילה כשיהודי צועק בתפילה. רק מה? יש ויש, כל אחד יתפלל. מי לא יתפלל כאן? כל אחד יתפלל. ברמב"ם כתוב בהלכות מתנות עניים, הרמב"ם אומר, שעני, אתה מצווה לתת לעני, די מחסורו אשר יחסר לו. די מחסורו אשר יחסר לו, אתה מצווה אפילו סוס לרכוב עליו, עבד לרוץ לפניו. אם הוא היה רגיל בדברים האלו, אתה חייב לתת לו את זה. ממשיך הרמב"ם ואומר, אני המחזר על הפתחים, עוני המחזר על הפסוחים. מחזר על הפתחים, הולך מדלת לדלת, אין נויסנן לו נדוב מרובו. לא נותנים לו $10,000, לא נותנים לו נדבה מרובה. רק מה נותנים לו? נדבה מועטת אתה חייב לתת לו.
כי אסור להשיב אותו דח נחלם, אז נדבה מועטת אתה חייב לתת לו, אבל נדבה מרובו לא נותנים לו. לא נותנים לו. אז הוא אומר ככה, אנחנו הולכים לתפילה, לכל תפילה אנחנו כעני בפתח, כמו עני בפסח. אז אם אתה עני המחזר על הפתחים, אתה דופק אצלו ואצלו, השתדלות אצלו, עם הקשרים איתו, השקרים איתו וכל אחד, ואחד הפתחים, אתה רוצה להתפלל ממך גם לקדוש ברוך הוא, אז אין נותנים לו נדבה מרובה, לא נותנים לו נדבה מרובה, אז אתה מקבל רק נדבה מועטת. אבל אם אתה תבין שיש לך כתובת אחד, עוד לא מיושב בצל סכך, וחוץ מזה אין תפרנס, כמו שאמרנו מהאורך לנר, שאתה תדע שרק הקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא אומר, אני אסדר לך את הכל. אם אתה תבין שהכל רק מהקדוש ברוך, אם אתה תהיה עוני המחזר על הפסוקים, אז אין נויש נדבה מרובה, לא נותנים נדבה מרובה, נדבה מועטת. בן אדם רגיל תמיד להגיד, כשהולך לו, איך אומר בן אדם, הולך לו טוב, איך הוא אומר? זה סייעתא דשמיא. אני עושה והקדוש ברוך הוא עוזר לי. כשלא הולך, אומר הכל משמיים. כשלא הולך, אומר הכל משמיים. אז הוא בא אורך לנר ואומר לו, סליחה, שאתה תזכור, למען ידעו דורסיכם. עוד אומר שבצל סכך, שהכל כל הזמן מהשמיים, והוא מנווט אותך בכל פציעה, ורק שמה. היה עכשיו לפני כמה שבועות, היה כאן הגרלה של מבצר הכוללים של צאנז. עשו הגרלה, בשביל כל הכוללים של צאנז, הגרלה, מי שזוכה בהגרלה זכה בדירה. בדירה, הכרטיס עלה 250 שקל. מי זכה בדירה, אתם יודעים? כאן בירושלים, הרבה חבר'ה יודעים מי זכה בדירה הזאת. אני הרגשתי איזה אברך, שמסכן לא היה לו, אין דירה, להורים שלו אין דירה, זה משפחה של עניים ואביונים, מבקשים מים, לחם ועין, אני השם מעיניהם אלוקי ישראל לא יעז בהם, אומר הנביא. בקיצור, האברך הזה אין לו דירה, עם ילדים קטנים, הוא נכנס להתפלל ערבית, היה דוכן בחוץ שמכרו את הכרטיסים, אז הוא כבר רשם צ'ק של 250 שקל, אבל אמר רק רגע, לא, אני לא רוצה לתת את זה עוד, הוא רוצה ללכת להתפלל מערב, הלך להתפלל ערבית. ראינו והנגענו, אונו השם השיענו, אונו השם הצליחנו, צעק מערב. הוא גמר ערבית, הוא הלך לתת את הצ'ק, הוא אמר לכולם שם, חבר'ה, חבל על הזמן, הכל חבל, שהכרטיס הזה הולך לזכות, אני התפללתי טוב, למחרת הוא זכה בזה. לא באתי כאן לספר איך זוכים בדירות ובכיסאות, לא על זה באתי כאן. לדעת איזה נשק חם יש ליהודי. רבינו בחי אומר לדעת שכוח התפילה של כל בן אדם לשנות הטבע ולבטל את הנגזר ולמנוע את הסכנה מבואי אליו. זה כוח התפילה של כל יהודי. מחר, הלילה, כשהולכים לגמור תהילים הלילה הזה הידוע, מחר צועקים או שנס, זה היה כאן איזה קרוון, היה קרוון של 50 מתפללים. 50? הבית כנסת גדל, היו צריכים כפול 100 מתפללים. הזמינו קרוון חדש, מבינים את הקרוון, זה היה באוויר, הקרוון היה באוויר, וכיוונו אותו, והמספרים עמדו למטה, אמרו, ימינה, שמאלה, עוד כמה סנטימטר, אחורה, קדימה, עוד כמה סנטימטר, ימינה, אחורה, שמאלה. ועד ששמו את הקרוון. הרב נכנס לקרוון, ונהיה לו לא טוב. מה יש? הם שמו את ההיכל על הצד ההפוך. הוא אומר, ההיכל צריך להיות שם, מה שמת את זה שם? אז אמר מישהו, מה הבעיה? בוא נצעק, ימינה, שמאלה. רבי, אתה יכול עכשיו לצעוק עד מחר, זה כבר שוכן. עכשיו רבו ישראל שנה רבה לפני שמוסרים את הפתקים למעלה. אז עכשיו אנחנו נצעק ישנו. עכשיו, כשהקרוון באוויר, כשיש לך את השלט בידיים, אתה צועק עכשיו ישנו. לכן נתנו לנו את הימים האלו. כשאנחנו נצעק, כל אחד צועק. כשצועקים, איך אומר רב צודק הכהן מלובלין, אומר, שדבר מעניין, הוא אומר ששנורר נכנס לבית כנסת. כמה נותנים לו? הכי הרבה. 20 שקל. משהו כזה, אני לא רוצה לקלקל לשנורר שתיתנו לנו $200, אבל כמה בדרך כלל, כמה נותנים? 20 שקל. אומר רב צודק הכהן מלובלין, תתאר לך אם מישהו מזמין תור אצל מישהו, רוצה לדבר איתך על איזה עניין, מזמין תור ועלית אליו, ונתת לו 20 שקל, דרסת אותו.
מה ההבדל? למה בבית כנסת 20 שקל זה סכום מכובד, וכשאתה מזמין אצלו תור, דרסת אותו. למה? אתה יודע למה? כי תלוי איך מבקשים, איך ניגשים לתפילה. תלוי איך ניגשים לתפילה. אם אתה ניגש לתפילה, תלוי איך אתה ניגש. ניגשים עם השגות גדולות, עם האמינה, שהכוח התפילה זה לשנו את הטבע, כוח התפילה שלנו לבטל הנגזר, כוח התפילה מה שיש לכל אחד. הרוב הזו אין בו לא טעם ולא ריח, אפילו לא טעם ולא ריח, לכל אחד יש את הכוח. לכל אחד יש את הכוח. בא יצר הרע, אומר לי לפני התפילה, לא, אבל אתה חושב שאותך שומעים? אתה חושב שאותך שומעים? אתם יודעים מה אמרתי לו? היה פעם איזה שתי דיירים, היה קרדק ביניהם. קרדק! אז פעם הרב אמר לרבנית שמה, שחייבים לבנות קיר יותר רבה, כי השכן שומע הכל. הרבנית אמרה, זה לא חסר, הוא לא שומע שום דבר. והרב אמר, הוא כן שומע, צריכים לקיר רבה. הרבנית אמרה, הוא לא שומע, הוא לא שומע. שפתאום באמצע מישהו דפק בדלת. מישהו דפק בדלת, פתחו את הדלת, מי זה היה? זה היה השכן. השכן אמר, סליחה, לא רציתי להפריע, רק רציתי להגיד שמיותר לבנות קיר רבה, כי בין כל לא שומעים שום דבר שם. או מה צחוק רבותיי? כי אם הוא אמר שלא שומעים, זה הסימן הכי טוב ששומעים. אמרתי ליצר הרע, אם הוא אומר לי שלא שומעים אותי בשמיים, אז זה הסימן הכי טוב ששומעים אותי. אם הוא יודע שלא שומעים, אז זה הסימן הכי טוב. אנחנו יודעים, הרוב הזו אין בו לא טעם ולא ריח. הקדוש ברוך הוא שומע תפילת כל פה. כל פה. ולדעת גם שאנחנו, הנשק שלנו, זה רק עם התפילה. מבלי התפילה אין לנו שום דבר. רב חצקי לוינשטיין אמר פעם, שמישהו יישב פעם רב קיבא היגר, צורך עיון גדול של רב קיבא היגר, הוא יישב את הקושיה, צריך עיון גדול של רב קיבא היגר, הוא יישב, זה היה שווה בשבילו $1,000,000, זה היה אצלו $1,000,000, אני ישבתי קושיה של רב קיבא היגר, זה היה אצלו $1,000,000, היה לו 50,000 שקל חובה במכולת, אז הוא נכנס למכולת עם הרב קיבא היגר, הוא אמר, סליחה, תן לי עודף, כאן יש לך את הרב קיבא היגר, תן לי עודף, תביא לי עודף. אז אמר לו, סליחה, כמה משלמים בירוק או באדום או בכחול, לא במשהו אחר, אל תביא לי כמה קיבא היגרס. אז אמר, אותו דבר, בן אדם יכול להיות מלא תורה, מלא מצוות ומעשים טובים, מלא יראת שמיים. כאן לשלם משלמים רק עם תפילות. כאן לקבל משהו זה רק עם תפילות. מבלי תפילות אין, הקדוש ברוך הוא ככה יצר את העולם, שבן אדם מה שהוא רוצה, אתה תקבל את הכל עם תפילות. על ידי תפילות מקבלים את הכל. את זה אומר הרמב"ן בפרשת שמות כבר. הוא אומר, אין לנו כל מושג מה זה משה רבינו, כן? אין לאף אחד מושג מה זה משה רבינו. מי יש לו מושג מה זה משה רבינו? משה רבינו אומר לקדוש ברוך הוא, ואני ארע על שפתיים, אני ארע על שפתיים. אומר הרמב"ן, הקדוש ברוך עשה כאילו ניסים ביציאת מצרים. מכת בכורות, קריעת ים סוף, תרפא לו את הרע על שפתיים, מה הבעיה? תרפא לו את הרע על שפתיים. אומר הרמב"ן, לא, משה רבינו לא ביקש, לא מבקשים, לא מקבלים. משה רבינו, אוב לנביאים. הקדוש ברוך הוא ככה יצר את העולם, אתה רוצה משהו, תבקש ממני. הרמב"ם ממשיך, למה הוא לא ביקש? כי הוא לא רצה ללכת, לפרעה. אבל הרעיון הזה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אני שומע תפילת כל פה, אבל חייבים את התפילה. את התפילה חייבים. ורבו ישראל, נסיים, הרי היום זמן שמחתנו, כמו שדיברנו, השמחה מציעה שכל אחד יזכה לפסקי טובו, לשנה שמחה מספרים אצל החזון איש, הגיעו פעם הורים עם ילד, ההורים היו חברים והילד כחול. ההורים היו חברים והילד כחול, מה קרה? הילד בלה מטבע, הוא בלה מטבע. אז באו לחזון איש, מה עושים כאן? מה עושים? אז החזון איש אמר לגשת לרב מפונוביץ'. למה? אז אמר, הרב מפונוביץ' מומחה להוציא מטבעות ממקומות שאי אפשר להוציא מהם. אז כולם צחקו והילד הזה גם צחק, ואז הוא הקיא את המטבע. אמר החזון איש, אתם יודעים מה הסוד של הסיפור הזה? שעם שמחה מקיאים את הדברים הכי קשים ממעצמו. האדם עם שמחה, והוא ייסו אך שמח לרב שלו, עם שמחה, השמחה שיעוד בו יהודו מסבוירה אבוידו גדולוי, עם שמחה. אני חושב עוד דבר, שהשמחה שהילד הזה צחק, אני לא יודע אם זה היה צחוק אמיתי, הוא צחק כמו שהילדים כאן צוחקים, הוא רק כולם צוחקים, אז הוא גם צחק. אבל צחוק שב זה גם מקיא את כל הדברים הקשים. אל תהיה כאן אמיתי, בשמחה אל תהיה אמיתי, והוא ייסו אך שמח, אומר הישמח ישראל ראשי טייבס, שוב
למה? תן חיוך שווא, אל תהיה אמיתי. לא בא לי לחייך, אני אמיתי, אל תהיה שייגץ אמיתי. תן חיוך שווא. תן חיוך שווא. ואיסא אח שמח ושתי ושוב. אומרים שרבי ישראל סלנטר אמר שאחד שנכנס עם פנים חמוצות לבית הכנסת, הוא בור ברשות הרבים. אני חושב שאחד שנכנס ככה הביתה הוא שור נקחן. אז לכן אומרים לו, ואיסא אח שמח ושתי ושוב, ראשי ושוב, תן חיוך שווא, בראשי תיבות זה יהיה שווא, בסוף זה תקבל בחזרה חיוך אמיתי, ורק בראשי תיבות תהיה שווא. ראשי תיבות תהיה שווא. ביידיש אומרים, שמייכלו, שמייכלו, ראשי תיבויס, אומר התרס צבי, כולם גיעו שמייכלו זה חיוך. אומר התרס צבי, שמייכלו ראשי תיבויס, כולם גיעו משובודים, לעבודוסו יסבורך שמוי. אז מישהו שאל שהאותיות לא מסודרות. האותיות, אמר, החוכמה לתת שמייכל כשהמצב לא מסודר. סיפר לי הרב זיכרמן, הרב של ברכפלד, סיפור נורא, מה שהיה לו עם הרב ווזנר בנושא הזה. הרב זיכרמן הוא היום הרב של ברכפלד, הוא היה הרב בבית חולים מעייני הישועה בבני ברק. אז הוא מספר סיפור נורא. הרב ווזנר הגיע פעם ביקור לבית חולים, וחיכו, קיבלו פניו למטה הצוותות של הרופאים, כל הצוותות, חוילים ומשמשיהם, כולם קיבלו פניו. הרב זיכרמן, שיהיה בריא, אמר לי, הוא היה אז רב בבית חולים, הוא ניגש לרב ווזנר, ואמר לו, היה לי כאן היום שאלה. מה השאלה? שואל אותו הרב ווזנר, כאן בקומה השנייה, נמצא יהודי בגיל 50, שהוא לא יכול להזיז שום עבר בלי עזרה רפואי. והוא שאל אותי הבוקר, האם לעשות שעושה לי כל צורקי? למה? הוא לא יכול להזיז שום עבר בלי עזרה רפואי. האם לעשות שעושה לי כל צורקי? הרב ווזנר שמע מזה, הרב ווזנר אומר, אני רוצה לבקר אותו. הרב ווזנר עלה לקומה השנייה. מספר סיפור נורא. הוא אומר, כשהרב ווזנר נכנס, אז החולה הזה, התכופף, ככה ניסה להתכופף והתחיל לצחוק, אז אמר לרב ווזנר, החיוך שלך עושה אותי עכשיו צעיר ב-80 שנה, מה יש? אמר, לפני 80 שנה, אומר לו הרב ווזנר, רב מאיר שפירא נכנס לבקר איזה חולה, ולקח אותי ללוות אותו. הוא לקח אותי, אני הייתי אז בחור, ורב מאיר שפירא נכנס לבקר אותו, הוא היה חולה שלא יכל לזוז בכלל. ורב מאיר שפירא נכנס, הוא נתן חיוך חזק מאוזן לאוזן, כמו שקוראים לזה, חיוך חזק מאוזן לאוזן. שאל אותו רב מאיר שפירא, מה זה החיוך הזה? מה זה החיוך החזק הזה? אז אמר לו, כבוד הרב, נורמלי, הרב נכנס לכאן, הייתי צריך לקום ולהכין כיבוד לרב, להכין כיבוד, אבל אני לא יכול לזוז. אז מה אני כן יכול? רק לחייך, לצחוק. את זה אני יכול לכבד את הרב. אם זה מה שאני יכול, אז זה השליחות שלי עכשיו בעולם. אם זה השליחות שלי בעולם, אני רוצה לעשות את זה עם פילן קנק, אני רוצה לעשות את זה במלוא העוצמה. אם זה התפקיד שלי בעולם, אני רוצה לעשות את זה במלוא העוצמה. ככה סיפר לו הרב ווזנר. שהוא אמר לרב מאיר שפירא, למה הוא צוחק כזה צחוק מאוזן לאוזן? כי למעשה הרב נכנס, הייתי צריך לרדת ולהכין כיבוד, אבל אני לא יכול לזוז. מה שאני יכול זה רק לתת לרב את החיוך. אם זה מה שאני יכול, אז זה השליחות שלי. זה השליחות שלי, אני רוצה לעשות את זה במלוא העוצמה. הרב ווזנר אמר לו ככה, עד כאן הסיפור. עכשיו תשמע. אני שמעתי שיש לך שאלה על שעושה לי כל צורקי. תדע שהתפקיד שלך עכשיו בעולם במצב הזה זה רק דבר אחד, לצחוק, לשמוח, לפתוח בשם ולחייך ולשמח. ואם אתה עושה את זה, זה יותר מ-18 שעות ביממה ללמוד של מישהו אחר, כי הגמרא אומרת, שמחים בייסורים עליהם הכוסו בו. ואם אתה עושה את זה, תעשה שעושה לי כל צורקי על המצב הכי טוב. אומר הרב זיכרמן דבר נורא. הוא אומר, הרב ווזנר יצא מהחולה הזה, החולה הזה הרים את המורל, הוא שמע את התפקיד שלו. התפקיד שלי, שליחות שלי רק לשמוח, לחייך, לשמוח, לפתוח, לשמוח, לשמח, זה התפקיד שלי. זה התפקיד, כן, זה התפקיד, זה הכל. הוא הרים לו את המורל, זה היה ביום שלישי בבוקר הביקור הזה. ביום שישי הוא יצא לרגליים שלו מהבית חולים. אתם שומעים?
זה הפירוש מה שגאון מווילנה אומר במשלי, רוח איש יכלכל מחלהו. מצב רוח של בן אדם במחלה הכי קשה, אם המצב רוח יהיה טוב, עם השמחה הוא יבטל את המחלה. סיפור נורא, רב זיכרון היה עד לדבר. למה? הוא הרים לו את הראש, הוא הסביר לו מה זה, אז הקדוש ברוך הוא יעזור, שבבריאות איתנה, בבריאות איתנה, זה לא חייב להיות הסיפור בדיוק שאי אפשר להזיז עבר בלי עזרה רפואי. יש לפעמים בחורים, אברכים מסתובבים והם גם נמצאים באיזשהו כלא, לא יכולים לזוז. אז תרים את המורל, תרים את המצב רוח, וזה ישפיע עליך. זה ישפיע עליך. לא תמיד הוא רואה איך, אבל אתה תאמין, איך הוא אומר, היה איזה אבא שישיר לילדים, הוא ישיר לילד, הוא ישיר לו מיליונים, אבל הוא לא אמר לו איפה הוא מחביא לו את זה, הוא לא אמר לו איפה הוא ישיר לו את זה. הילד הסתובב בארמון, הוא רואה כל הבלטות מסודרות, כל הבלטות מסודרות יפה, אבל היו כמה בלטות שהיו משופעות ועקומות. אמר הבן הזה, אבא שלי לא היה לא משופע ולא עקום. כאן חייב להיות משהו מוחבא. הוא הרים את הבלטות המשופעות, הוא מצא שמה את המיליונים. אז הוא אמר ככה, בזכות מה הוא זכה להגיע למיליונים? כי הוא האמין באבא שלו, שהוא לא משופע ולא עקום. האמין באבא הגדול. אז הוא זכה לראות שמה שנראה לך משופע ועקום, שמה מוחבא המיליונים שלך. מה שנראה לך משופע ועקום. מה שהתחלנו בהתחלת הסיפור עם זה, עם בהתחלת השיעור עם זה שהפקיד הזה שלא נתן לו לעלות, מה שנראה לך משופע ועקום, שמה מוחבא לך המיליונים. מה שנראה לך משופע. אז אתה רק תיתן את הזמן שמחתנו. היו אומרים בפוילון שהמסעוננים הם בכו, מה הם בכו? זכרנו את הדוגה שנאכל במצרים, חינום, את הקישויים, הבטיחים. אז אמרו בפוילון שלמה בכית? מה, אתה רצית הבטיחים? במון מה שרצית, מה שחשבת טעמת, תחשוב על הבטיחים, יהיה לך הבטיחים. מה אתה בוכה? מה אתה בוכה? תחשוב על הבטיחים, יהיה לך הבטיחים. אז אמרו בפוילון, יותר קל לבכות מלחשוב. לבכות, להוריד את האף, למה לא? למה לא? תחשוב קצת, תאמין בקדוש ברוך הוא, ותשמח ותפתח, והוא ישמח שמח, את זה לקחת מהזמן שמחתנו. כשתאמין בקדוש ברוך הוא. רק תמיד, זה קל, יש ועוד שאומרים, כתוב, השם מלך, השם מולוך, השם ימלוך לא אילם ועד. הסדר הוא הפוך, אוי אוי ויהיה. למה לא אמרת בהתחלה השם מולוך ואחר כך השם מלך? היית צריך, אוי אוי ויהיה. אתה תגיד קודם השם מולוך, אחר כך השם מלך, אחר כך השם ימלוך. למה אתה אומר השם מלך? הוא אומר שהדבר הראשון תמליך אותו על עכשיו. על הטלפון שקיבלת עכשיו, שאתה נהיית שבור, על זה תמליך אותו. כי על העבר, כל אחד קל, כן, על העבר, הכל משמיים, הכל משמיים. על העתיד גם, על האויבה, עכשיו תמליך אותו. על האויבה. על האויבה, השם מלך. אומרים שברוסיה, לפני שלקחו חייל לצבא, הוא היה צריך לחתום על דף שהוא מוכן לתת את הכל לצבא. שהוא כל כך מסור למולדת, הוא מוכן את הכל. אז הוא החתים אותו, את הדירה אתה מוכן לתת? אמר לך, רשם וי, כן. את הפרה שלך אתה גם תיתן לצבא? כן. את הדירה שלך? כן. את הביזנס שלך? כן. את התרנגול שלך? כתב לא. את זה הוא לא נותן. שאלו אותו מה זה? את הדירה אתה נותן, את הביזנס אתה נותן, את הפרה אתה גם נותן. את התרנגול לא? אמר, מה אתם לא מבינים? דירה אין לי, ביזנס אין לי, פרה אין לי, תרנגול יש לי. אז אותו דבר, על העבר הוא יאמין, כן. כי העבר כבר אין לו. אז על זה הוא מוכן לתת את זה, כן, אמונה. אוי, וזה עכשיו יש לך, השם מלך, תמליך אותו על עכשיו. על זה תתלמד והוא ישמח שמח. וכשאתה תגיד כל טוב ותרחמון נתבו, ותאמין בזה. היה יהודי, היה גר בבני ברק בסוף יום, הוא היה מצ'יקגו הוא עלה. קראו לו רבי יוסף מאיר זיידל. הוא היה חסיד גור זקן מופלג. הוא סיפר שאמרי אמס ערך את הטיש האחרון שלו בפוילן. הטיש האחרון, היו שם אלפים, אם לא יותר מאלפים. אלפים. ואמרי אמס שלח שיריים באמצע הטיש. שלח תפוחים לאברכים, בננות. שלח. ורבי יוסף מאיר זיידל הזה סיפר, שתמיד כשהוא שלח,
תפוחים, בנן, מה שהוא שלח, הוא דילג אותו. לא, הוא לא נתן. מה שהוא שלח, תפוחים, בננות, הוא שלח לכולם, אותו הוא דילג. לא, הוא לא נתן. אז הוא אומר, אז הוא סיפר, הוא רץ לרב גודל אייזנר. רב גודל אייזנר היה מחנך גדול, חוכם מחוכם ויועסו. אמר לו, אתה ראית? הרב נתן לכולם ולי הוא לא נתן. ראית? הרב נתן לכולם ולי הוא לא נתן. אמר לרב גודל, כן נתן, לא נתן. העיקר אתה רואה שהרב חשב עליך. אכפת לך, כן נתן, לא נתן. אז הוא אמר, דבר מעניין, הסוף היה שכל השורות של האברכים האלו נשרפו באושוויץ חוץ ממנו. אז הוא אמר דבר נורא. הוא אמר שלפעמים נראה לבן אדם שמדלגים עליו. אם זה בילדים, אם זה בפרנסה, לכולם יש, רק לי לא. אם זה בילדים, אם זה בפרנסה, אם זה בנחת, לכולם כן ולי לא. לא מדלגים אותך, חושבים עליך ומצילים אותך. חושבים עליך ומצילים אותך. אם אתה תאמין למען ידעו דרסיכם, תבין שהכל הסכך, הכל מלמעלה. חושבים עליך ומצילים אותך. הביאו פעם איזה בחור יתום מאב ואם, הביאו אותו לרב שך, ביקשו ממנו שיחזק אותו. אז הרב שך אמר לו, תשמע, אני הייתי יוסם, הוא היה יתום, דיברו לו שידוכים, הוא היה עילוי גדול, דיברו לו שידוכים, ולא היה מי שידבר על ענייני כספים. וממילא, השידוך שלי נגמר, מבלי לסכם מילה על ענייני כספים לכאן או לכאן. חזרתי לישיבה, שאלו אותי הבחורים, הם היו בטוחים, בחור כזה, עילוי, כמו הרב שך, יקבל 2 דירות. שאלו אותו, מה ישיבה עם דירה? שום דבר. לא הבטיחו לו שום דבר. אמרו לו שום דבר, החברים הציעו לו שישלח מברק שידוך נעזב. לעזוב את השידוך. מה, אתה התחתנת בלי דירה? אמרו לו החברים, אתה תרצה להמשיך ללמוד. איך תמשיך ללמוד? בכזה מצב תוכל להמשיך ללמוד, אתה חושב? איך תוכל להמשיך ללמוד? הציעו לו שיעזוב את השידוך. אז אמר להם, הרב שך סיפר ליתום הזה שאני אמרתי לחברים שלי, הכל הקדוש ברוך הוא עושה, ואם הקדוש ברוך הוא רצה שאני אגמור את השידוך בלי דירה, אז כאן טמון הטוב, אז זה הטוב. ותשמע מה היה, אומר לו הרב שך. אני התחתנתי, הוא היה גר בווילנה בשנת תופשין, ולא היה לו דירה, היה לו דירה סחורה. בתופשין אז הגיעה הידיעה שהנאצים הולכים להיכנס הנאצים מחשמום. אז אמר לו הרב שך, מטבע הדברים, כל אחד שהיה לו דירה משל עצמו, עוד לא מיהר לברוח. מי שהיה לו דירה סחורה, מיד ברח. מי שיש לו דירה שלו, מדברים שהם הולכים להיכנס, עוד לא ברח. מי שהיה לו דירה סחורה, מיד ברח. אז אני מיד ברחתי, כי לא היה לי דירה. וככה ניצלתי החיים שלי, והבנים שלי והתלמידים שלי, הכל ניצל בזכות שלא היה לי דירה. כי הוא אומר, כל אלו שהיה להם דירה נשארו ונשרפו. כי הם עדיין לא מיהרו, כל אלו שהיה להם דירה משל עצמם, הרי לא מיהרו, אז הם נשרפו שם, כי פתאום הם נכנסו ושרפו את כולם. אז אמר הרב שך ליתום הזה, אם היו שואלים כל אחד, מה אתה אומר, דירה זה דבר טוב? אומר ודאי. 2 דירות, זה עוד יותר טוב. ושלא יהיה דירה, זה דבר לא טוב. דירה זה דבר טוב. אם היו שואלים אותי, אומר לו הרב שך, אם היו שואלים אותי, דירה זה דבר טוב, הייתי אומר ודאי שכן. שאין דירה זה דבר לא טוב. אבל תראה במה הסתיים הסיפור, שבדיוק ההפך. שמה? שהדירה זה היה דבר לא טוב, ובלי הדירה זה הדבר הטוב. אז אמר ליתום, תמיד שלא תסתכל על המצב הנוכחי. תמיד, כי אתה לא יכול לדעת מה מוחבא לך כאן, בתוך הבלטות העקומות, איזה מיליונים כאן מוחבא. מה מוחבא כאן, וככה יהיה וישמח שמח. הקדוש ברוך הוא ישמחנו וכפליים בביון ציון וירושלים, ושנזכה כולנו יחד לפסקי טוב וגמר שימת טוב ושונו טוב ובריאו. אנחנו אלה פה היום כלנו חיים.